הם באים הקומיקאים, תסתכל איך שהם לבושים, מסתכלים לקהל בעיניים ובכלל לא מתביישים. גברת עם הדרג מחופשת למקטרת, מביאה את הליצנים שקופצים מהגגות, מתעסקים בחצרות ואף פעם לא מתים. הנה הם באים הקומיקאים, בכלל לא בטוח שנצחק. נארגן לכם מופע על אישה ובעלה שחיפשו את האמת. רעיון חשפני עם נועם. נועם, כן, מתי תביאי לנו את החיפשות? זה סוד שמור במערכת, אני לא יכולה לספר. אוקיי. את מתרגשת לקראת החייסת? אני מאוד מתרגשת, אני חושבת שיהיה מאוד כיף ומשמעותי ושנעשה מאוד הרבה חיים. שלום. זאת ענת המדריכה של דיווידנדה. כן? אמרת שאתה משהו להגיד. לי יש משהו להגיד, אני אגיד לך. ענת, האם את מתרגשת לקראת החייסת? אני רוצה להגיד שאני מאוד מתרגשת, זה להיות חצי הכי טובה שאי פעם הייתה, וזה הכל. ענת, מה את חושבת על השיר חייסת? זה השיר הכי טוב שאי פעם נכתב, ויש לך חשוב. תודה רבה לענת. טוב, מה חשבת משהו להגיד? כן, שנייה. אוקיי, זה תמונה קבוצתית, זה אחד. אוקיי, נועם. כן. מה את חושבת שיקרה עם לבנגה בחייסת? אין יהיה טוב? אני חושבת שיהיה מצחיק. אני ממש יש לי הרגשה נגיד שבלילות יהיה איזשהו שלב שכולם סוויץ' של חירפון קטן במוח. זה מה שכתבת בשעתי על בדיוק בסוף. נכון. ונראה לי שיהיה כיף, נראה לי שזה יעשה טוב מאוד קפי כל הלילה. קפי כל הלילה, קלפים, ספור, את מה שאתם רוצים. יהיה צחוק. אוקיי, תודה נועם על הרעיון המרגש הזה. כיף, כיף. שיר של הלשד. וזה, מה זה? נחפך מחזור. שפה אנחנו נשים את כל הדברים שלנו. בקבוקים. מה זה, נכון פה שתייה בסדר? כן. אז אוקיי, זה המוזיקה ומנורת לבה. איזה דיסק נשים? איזה דיסק בא לכם? זה פלונטר שחן זיידמן הביאה. זה כל מיני. לא. היי, מה עם הטאקי שלי? הנה טאקי שצל הביאה. לא, זה לא הוא. אני ראיתי חדש. והנה המראה, כאילו מראה שהייתי אמורה להביא, אבל קצת הסדרה. אז שמנו במקום פוקה. איזה מדהים. וזה משהו שמיקה הביאה. זה משהו שזוהר כהביאה. וזה הפינה שלנו. וכל מיני מערים לנו על שצריך לקרוא. וכל מיני פופים. בואו נצלם את זה מלחוץ. היי, זה מדהים. מיקה, תשבי רגע על פוף אחד ותעשי כאילו נהנה. וואי, איזה כיף. בואו נלך לראות את אלוף מודעות שלנו. ושאלתיאל. הנה. וכאן אפשר להסתכל על הים. ועכשיו לראות את פינת האוכל. רגע, אני זולבת את האוכל. נגיד את זה בפוקר עם שיווק מנצחים. אנחנו נתנו עם חלב עמיד, שני חלב עמיד, עם סבנגה מנצחים. אבל בכל אדיש ומרגש. יאללה, אחרי כמה פרידה. 1, 2, 3. מה יש לך? זוג? זוגות. אוקיי,
אחד אבל לא היה, אבל היה לה... זה לא משנה מי כך, זה... טל, תעביר את דוגולי. אם דולי היה זוג, בזוג שלי היה פחות ממלך, אז הייתה מנצחת. מה כבר? זה המשחק, אני צריכה לסתום גם. שתהיו יודע, הכסף זה שקל, 3, 5, 10, פורש, או בפנים, או איתך. די, תן לנו לנצח. נביא לך חלב עמית ותן לנו לנצח. לא רוצה, אנחנו צריכים את המעברים האלה. הוא נצח, לא פשוט נצח לך פה. לא? שתינו מרוויחים על זה. לא? ניקו זה דגל. זה גם כל הכסף. זה באמת חשוב החלב עמית. מה? זה ממש חשוב לך. וגם זה שלי. גם אנחנו לא כזה חשוב לנו כי אנחנו הכי עובד משטרת. היום סיימנו 7 חלב עמיד. אין אנחנו רואים את אנחנו לא. כאילו, איך קוראים שוקולד ומשטרת כאילו חלב. לא, לנו. תקשיבו, אם תרצו שתיק איזה 2 בועות מים מלונדון, אתם מבקשו חופשי. מה, מים חמים? לא, אין חמים, זה נמס. מה, לא מבינה. זה כזה אבקה. איו. לא עשיתי דבר. שנפסיד? אבקה? אני לא יודעת אם קצת שהוא היה פעם אבקה. זה לא יעזור אף פעם לפסיכולוגיה. מחלפים לא בחר אותי. מה הולך? שקט! אני רוצה לתקן את המשחק, אפשר? אני מתרגמת אותו, אבל את יכולה לדבר. יש לנו כאן משחק פוקר מרתק. מה הולך להיות פה? אני לא יודעת. אל תשמי את זה בקרוב כי אני נראית זמן. מה יש לך? זוג הכי נמוך. זוג הכי גבוה. 2-0 לי. יש! בואו נצחוק! לא, אפשר את זה בפתרון אחד. עוד מעט שהוא נצחוק. חן, את יכולה. חלב עמיד. אל תדברו. חלב עמיד. עידן, שקט, 2-0 לי. משחק שלישי לוקח. מה? לא. אם אתה מעלה את זה ל5 משחקים, אנחנו עולים בחלב. לא. כן? עזוב. יאללה, אני אנצח. עזוב. עידן. לא, אנחנו הולכים להפסיד חלב עמיד. רגע, אני מרוויח פה 2 חלב עמיד, תהיו בשקט. אז מנהל מגיד? לא, חכים החלב עמיד, הוא שלנו. לכי תקחי מהם חלב. חושבים שאתם מסיימים ועושים משהו ממש מדהים. חן, את יכולה. שקט, נועם. בכל רגע הוא חי בסרט. וכל להגיד, כי נגיד אני רוצה להגיד, אני יכולה להגיד. 3. מה? 3. אני יודעת שהיה פה משהו לא... אוקיי, כרגיל סיכוי כרגיל המפסידים תקשיבו, הבאנו להם עשרות אבל הבא... של להביא קטנים זה נורא רמאות. כן, עידן, די. בואו נשאל את עודד מה הלך במשחק הזה? חדשות MTV. חדשות סרט ויסת. מה? כל מי שרוצה אותו הוא יעשה לך. אחד קטן? אני מאוורר. אני הולכת לערוך את זה, דוד שלי הוא צלם. אוקיי, אז בואו נספר לכם מה הלך פה לרגע. היה פה משחק פוקר מאוד מרגש על 2 חלב עמיד מול מאוורר, כי לסבנגה אין מאווררים בחדר, קטנים, ושבורגה קיבלו חלב עמיד, וסבנגה הפסידו גם מאוורר וגם חלב עמיד, וזה היה משחק מאוד מרתק, 3-0. לעשות כספיקות את זה מקודם. אחרי אני הולכת. פרה אומה. תודה יער. שלפי דעתי סבנגה השיגו אותו בכבוד. חן ניצחה את עודד. תראו מי נכנסה, המדריכה של שלום, דיביאנה. את המדריכה של דיגיטל. גישה להיות ככה. מצוין, אני הכי מתרגשת. זה מפגרת. מעולה, הם חניכים מדהימים, ובגלל זה אני קצת בשחור, כי זה שחור כזה, זה כאילו כמו בחדשות שאנשים... מה עוד להגיד? איך זה מרגיש? איזה שלילי? יאו! אני אומרת, אני חותמת. ולא כמות. שמתוכם 3 לא באים בכלל לשום פעולה. סליחה, אתה לא תגיד כאלה. האם אני רואה פה רכילות? אתה גם תלך, מה עוד להגיד? אתם ראיתם מה הלך פה כרגע? אוקיי. חניך פשוט דחף מדריכה. זאת מדריכה. אוקיי, זהו, זה פשוט לא יפה. זה לא היה יפה. יער,
אני פותר אותך, אני לא תתנצל כרגע. אני מתנצל. אני לא מפוטר? תעזור לו לאסוף את העתיד. אוקיי, עכשיו זה מה שיש לי להגיד על שבור. חניכים אלימים, עכשיו חרפה לאנושות, לא יאמן. ועוד הוא הופך להיות שחור. לא יאמן. מה, אוקיי? עצבני. מנגה לא יודעות לפחד בוקר, ולא יישאר להם חלב עד הבוקר, ולנו יצבע שתי מחלקות חלב עמיד, זה נחמד, זה חביב, חלב שתקרים בבוקר. כל כבוד. יופי עודד. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shells and kicked in my face, but I've come through. I need to go on. We are the champions, my friends. זוהר, הצגתי את בחושנית, זוהר. זוהר, אל תלכי. לא, זוהר! לא! זוהר! לא! איפה זוהר? איפה זוהר? אוי, האם זה זוהר שם? כן, זה זוהר. יותר מהר. השעה בערך 6 בבוקר, אני מתה מעייפות. טל? טל? טל, מדברים איתך, נו. תכף את ממילא צריכה לקום. אבל כן, מה? חן. למה? גם את, חן, למה? צריכה לקום למה? תכף. את חושבת שאת יכולה עליי? לא, רגע, תסבירי. מיקה! ירדן, מה את מרימה דברים אליי? מה? מיקה! מותר לך? מיקה! בדיוק. מיקה, הלו! הדברים צריכים לשאול בעולם, נכון, חן? וכל ההורים שלי, נכון, טל? וירדן, אין לי תפקיד. הלו! כי את לא מספיק חשיבה. כי את יותר מדי נשית. אין מה בסדר, את יודעת. אם זה גבריות כאלה, את יודעת, הן נשארות לבנות והכל, אז הן יכולות לדבר בנוכחותי. בגילתן, תבואו לנפש נשים, תלכו להכין קפה. מה, באמת תכינו לי קפה? ואז אולי אני אקליט את עצמי, ואז אני אתן לכם את הקלטת, ואז תוכלו להסתכל עליה בבית וללטף את עצמכם. בקיצור. אוקיי, אז זה לא בסדר. ואיך ישנת בלילה? איך ישנתי בלילה? ישנת. ישנתי. ישנתי סתם חוץ עידן שהוא העיר אותי ואמר לי משהו לגעת ספרי לנו בעצמי. עוד קצת, קדימה. אני ישנתי ואז עידן, רק שמעתי קטע שהוא העיר אותי ואמר כזה, אני אניח לך להיות לבד בשביל שתוכלי לגעת בעצמך. אוקיי, תוריד את זה בעריכה. עודד, תגיד שלום. שלום. אוקיי. אני בבובה שלי, אתמול לקחנו מכם 8 חלב עמיד. והם דחיתם למאוורר. חן זכתה לטובת המאוורר. ואין לנו מה לעשות עם חלב. אחרי שהיא הפסידה 8 פעמים. 7 חלב עמיד. זה לא היה לי מזל, אבל היום... בלה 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 בלה. שלום. תשאירי היום רק עם מבובה. ממש טוב. תשאירי רק עם מבובה.
תגיד משהו. משהו. נו, משהו. משהו. מעצבן. מעצבן. זה הגיע, הם הגיעו, החוצות הגיעו. מה את חושבת על סוואצ'ר? הוא מאוד יפה. קיבלנו אותו ממש לפני כמה זמן, וממש... תראי לנו מה כתוב פה. סבנגה נותן לך כנפיים, ואז את האף, וזה קטע מטורף. סליחה. עזבי. אוקיי. אוי, יש ממש קצת. כנראה שחלק בחדר, אני רוצה לי תתגמנית, אני רוצה לצלם אותך עם חולצות. אני שמה אותנו, ממש חם נראה לי. ממש חם. זה ממש חם, אבל אני רוצה לתגמן את זה. ממש חם. אבל אתה איתן? אני רוצה לצלם את זה, אל תזוזי. אוקיי, זוזי קצת שני? לא, תסתובבי. אדם, מה אתה עושה לי מלא לפניי? תשובה ממש. רגע. כן. אני לא יודע אם ידע בשיתוף כזה, זה ממש מגניב. נו, מיקה. מיקה עושה מסאז' לנועם. מסאז' מיקה, מסאז'. אז לא מאמינה מה קרה. את חייבת להקשיב לי, תסתכלי עליי רגע. את חייבת להקשיב מה קרה. אוקיי, יש לנו פעולה. אז בפעולה הם צריכים לחכות אנשים. יודעת מה את עושה? אוקיי, את חייבת לראות את זה. היא הייתה צריכה לחכות אותי, והיא עשתה ככה. רגע, אתה עושה את החיקוי? אני יכולה להגיד משהו קטן? אפשר להגיד משהו קטן? חיקוי. אני יכולה להגיד משהו קטן? אני מצלמת. משהו קטן למצלמה, ואז אני עוזבת מהמצלמה. שלום מצלמה. זה מיקה אוהבת בנות. וכרגע היא עושה מעשים מוזרים למדריכה שלה. לא, אני יודעת ש... לא תהיה המדריכה שלה. זה עונה. יש אבל... זה חיקוי כמו שאתם רואים. נו, כן, אני מתחת לחיקר, שקט. זה מה ש... למיקה יש קצת בעיות נפשיות, למרות שיש לך חבר. אפשר לעשות את זה גם בפנים או משהו? לא, ככה יצאנו גם. יאללה, בינתיים רצות. אוי, לא, אני מעשה רק. הנה. את האור, מיקה? כן, שימו לראות. שימו לב, זהו סרט של התימנים. כמו שאתם רואים, זהו תימני בישיבת 4. ככה הם נוהגים לספור את הכסף לפני שהם יוצאים למכולת. רגע, אבל את לא החלטת. הוא מחפש מתחת לבלטות, לא מצא. הוא שכח את המחבוא הסודי. הנה עם התימן.
משתדל. עם התימן, משלבת רגליים. שימו לב לפלטפוס. הנשים התימניות ידועות בפלטפוס שלהם. מאז ומתמיד פלטפוס היה סימן היכר ראשוני של נשים תימניות. כמו שאתם רואים, המשפחה מתכוננת ליציאה לשוק. סליחה, ברק? אבא משפחה? אבא משפחה? ברק? מה תקנו היום? מה תקנו היום בשוק? קודם את הכסף, אני לא אשם שאיבדת את המחבוא. לא את המחבוא, יא מסטול. אני מפסיד פה בגדול. לא! אני מפסיד להם. סליחה, כמה אתה חייב? בקזינו פה? לא. טוב, כנראה שנקלענו לבית מהמרים בלתי חוקי. אני חייב בין 40 ל-50. פה התימנים נוהגים לעשות חייב בין 40 ל-50. בעסקיהם השחורים. זהו האדם הקדמון. סליחה, אדם קדמון. האדם הקדמון מכונה בשם עידן. עידן? שלום. כמו שאתם רואים, אורחות חייו הפרימיטיביים נשארו עד ימינו. כאן הוא משחק במין משחק מוזר כזה, כנראה על אוכל. אתה יוצא לצייד היום? לא, לצאת בחורות. הנה, תרים את הצוד, כי הוא נסע לחתן אותו. האדם הקדמון חרמן. חולצה של סטאר וורס? מה אתה מנבא את העתיד? מה הקשר? שאתה אדם קדמון להומו. ובואו נצא למסע אל מעמקי השיער. תולש! לא, לסגת! לא, די איתו. הנה המחשבה שלנו, מה אתה רוצה ממני? מה? עידן, אל תזוז שנייה, עידן, שנייה. אל תזוז. כן, יצאנו בשלום. שוקולית. יותר שוקולד? תעזרי לקום. תעזרי לקום. זוהר, אני ארביץ לך. את לא מביאה לי את זה. לא. נו, אני אוהבה. די! מה את עושה? כן! אני מבינה את כל שאר הביסלי שנשאר בשבילי. זה לא אותי. הוציאה לי את כל הביסלי, את הכל שפחה לי, הכל בתוך זה. יש לכם ביסלי ואתם אוהבות אותי? כבר לא. כי זוהר החליטה שהיא לוקחת את כל הביסלי, היא רצתה קצת ביסלי, שפכה את כל הביסלי שיש לי יהיה לי, ולקחה לעצמה כדי שלא יהיה. יאללה, שתגיד, את גנבת את הביסלי הזה. לא, אני לא, הוא היה בתיק שלי. חשבתי בתיק של מישהו אחר. עסקאות חילופין. איזה נדיבה. תודה רבה. מוסה? ככה אני לא אוהבת. כן. זאת כן? מה קרה לך? את אוהבת אותי? בטח. תודה. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית ישראל. היא מדינת ישראל. כל יום, אני
לפתוח שיר חדש ולהיות שורה עוצם את העיניים
כן. רגע. אז הם כאילו, יש לי לשמור